הישר ממרכז תל אביב, אדם אחד הולך לגלות שהוא הטוב מכולם. משחק הטלוויזיה שיבחן אחת ולתמיד האם חוכמת ההמונים מנצחת את היחיד. הכירו את עשרת המשתתפים, מי יהיה הטוב מכולם? גלעד גולן, סטאז'ר לרפואה ובדרך להיות חירור. מאיה קמחי, מדריכת סימולטור ודוגמנית בינלאומית. קובי אגרנטי, אוסף משקפי שמש וחולה על מכבי תל אביב. שחר בר דוד, מקים אתר סרוטונים וחובב קולינריה. מיטל זכות, מהנדסת תוכנה שחייבת שכל המספרים סביבה יהיו זוגיים. אילן וולפסון, מנהל תיקי השקעות ומחור לטבלאות אקסל. בורה לקס, עובדת בחברת ווייז, הגיעה לישראל לעשרה ימים והחליטה להישאר לתמיד. אילן לייבוביץ', מתכנת מחשבים ואוהד שרוף של מכבי נתניה. שני ליפשיץ, סטודנטית לרפואת שיניים ומכורה לשופינג. וליטל סרוסי, רקדנית בנשמה ומעריצה של הרבי נחמן. מי יהיה הטוב מכולם? תענוג לראות אתכם הערב, אהלן, תודה שבאתם ומילאתם את ההיכל. אז באתם לשחק איתנו הערב את הטוב מכולם. המשחק, התוכנית שבעצם בודקת פעם אחר פעם את התיאוריה של חוכמת ההמונים. האם כשיש ציבור גדול, הממוצע של ההחלטות שלו יהיה בהכרח טוב יותר משל אנשים בודדים. אחד מכם בקהל או אחד מהאנשים שיוותרו לעמוד על הבמה, יהיה הערב הטוב מכולם והוא ייקח הביתה 50,000 שקלים. השאלות כיפיות, כיף לענות, זה בעצם כל העניין. נסענו לצלם את השאלות במקומות שווים במיוחד בארץ וברחבי אירופה, יחד עם דודו ארז. שלום לך, אברי. תום באום. היי, אברוש. היי, אנשים שהם לא אברוש. עדי שילון. היי, אברי. ודובדבני וקובץ. אהלן, אברי. עולים עליך, אברי. טוב, בואו נתחיל, נגיד שלום לעשירייה שלנו, אהלן, אהלן. אהלן, שחר, מה העניינים? טוב, אברי, שלום, שלומך, מה העניינים? בטח יעניין אתכם לדעת שיש אתר אינטרנט שאתם די הרבה משוטטים בו ששייך לו. סרוטונים, מכירים? ולפני פייסבוק היה לך את מקושרים, אני זוכר את הדבר הזה. נכון. מאות חתונות. כן, יש לי איזה כמה אוטובוסים למעלה, מי שרוצה טרם, אפשר להצטרף. זאת אומרת, יש לך איזושהי יכולת פנימית לדעת מה הדבר הבא, לדייק, יש לך איזו אינטואיציה מאוד מדויקת שעובדת, ברוך השם. אני מקווה שזה יעבוד גם פה. אני גם מאוד מאוד מקווה, הרבה הרבה בהצלחה. תודה. אהלן, אילן, מה העניינים? אהלן, אבי. אהלן, אתה טיפוס לא כמוהו, נכון? קצת שונה. החיים שלך באקסל, מה זה אומר? כל דבר אצלי מתוכנן ברמת האגורה הבודדת עד לדבר הפשוט באקסל. אתה חושב שזה מוסיף כיף לחיים או לא? תראה, כאדם שאוהב להיות מאורגן ומסודר... אני מודה לך שאת צריך לגבי זה. חשוב לי. יש אנשים שאני אומר שיקראו לזה חריג, אבל אני אומר, ברגע שנכנסים לזה, כמו שאשתי אמרה, זה איזשהו מוסיף מימד אחר לחיים. אי לכך גם באקסל הצעת לה, נכון? אמת לאמיתה. לפי השעה המדויקת שאספתי אותה מהבית, אחרי שנה עברנו לגור ביחד באותו תאריך, ולאחר שנתיים במדויק, באותו זמן, הצעתי לה הצעת נישואים. באיזה שעה? בשעה 7:05. מאוד מעניין לעקוב אחרי הביצועים שלך, אילן. אני אדבר עם כולכם, מבטיח. עד סוף הערב אנחנו נכיר. רבותיי, אלה כללי המשחק. בכל סיבוב תשאלו שאלה. אחד מכם בקהל או בעשירייה יזכה רק על השאלה הזאת ב-5,000 שקלים למי שהיה הטוב ביותר. מי שהוא הרע ביותר בכל סיבוב הולך הביתה. בסך הכל אנחנו מחלקים כאן הערב באולם הענק הזה 100,000 שקלים. לצורך השאלה הראשונה של הערב, כשהייתם צעירים, הייתם לפעמים בונים רמפה, כזו שאפשר לקפוץ עליה עם אופניים. מי שלא התבגר, לפעמים ממשיך עם הרמפות ורק משדרג כלי רכב. בבקשה. זוכרים את העלייה הגדולה מברית המועצות לישראל? הם באו בהמונים והביאו איתם המון המון מכוניות לדה. אז מסתבר שהלדות עדיין חיות. לא רק חיות, קופצות. לא רק קופצות, קופצות למרחקים. ואנחנו עכשיו נבדוק כמה רחוק
קופצות הלדות, וכמה רחוק קופצים אופנועים. הדבר הראשון, כדי שתוכלו להתחיל לחשב את החישובים שלכם, נבקש מהאופנוע במהירות 60 קילומטר לשעה, לעלות על הרמפה ולקפוץ. נמדוד, ואז נבקש משניהם ונראה. מוכנים? למקומות, איקון, צא! האופנוע ב-60 קילומטר לשעה עף 10 מטר ו-10 סנטימטרים. עכשיו אנחנו נצטרך את כל המתמטיקה, 5 יחידות שכבר למדתם, ופיזיקה וכימיה וחיבור. כי עכשיו אנחנו שואלים, כשנסיע את הלדה ואת האופנוע ביחד ב-60 קילומטר לשעה, והם יקפצו ביחד, מה יהיה ההפרש ביניהם על הסנטימטר? מוכנים? האופנוע קפץ למרחק 10 מטרים ו-10 סנטימטרים. מה יהיה ההפרש בין המכונית לבין האופנוע על הסנטימטר? הזמן שלכם מתחיל עכשיו. רבותיי, נשארו לכם עוד 5 שניות. 4, 3, 2, 1, נגמור. בואו נראה איך זה נראה בפעם האחרונה שהלדה הזו עפה בחייה. בבקשה. מכונית נגד אופנוע במהירות 60 קמ"ש. בואו! הלדה טסה למרחק של 5 מטר ו-40 סנטימטרים, יענו 540 סנטימטר. חשבנו שיהיה יותר בגלל שהצורה שלה טיפה מזכירה את הקווים של מזרטי, אבל המנוע טיפה חלש. האופנוע לעומת זאת טס 10 מטרים ו-20 סנטימטרים, זאת אומרת ההפרש הוא 480 סנטימטר. כמה יצא לכם? ו-480 זו התשובה הנכונה. בואו נראה מי הטוב מכולם, בבקשה. אתם חושבים עם כל האפליקציות וזה שהמצאתם את הגלגל, אבל אנשים כמוהו, כמו אילן ליבוביץ', הם המציאו את הגלגל, הם ראשוני המתכנתים, הם פרצו את הדרך שהיום אתם נוסעים עליה כל כך בקלות עם הטלפונים הסלולריים ועם הטאבלטים, נכון? נכון, נכון. אני מהדור הישן, תוכניות ישנות, מחשבים גדולים, אין לי מושג בטאבלטים. באמת? חלש, חלש. מחשבים מהדור הישן, מכוניות מהדור הישן, הדור הישן עושה לך את זה מצוין. עכשיו, בואו נראה מה הממוצע שלכם, האם הוא טוב יותר מהתשובה של הטוב בעשרה, כי אז הכסף ילך אליכם. הנה הוא מגיע. איי, איי, איי. כלום, שום דבר. 5,000 שקלים שלך. תודה, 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 תודה. סליחה שאני מקלקל את המסיבה. מישהו חייב ללכת. זה שהתשובה שלו הרחוקה ביותר מתוצאת האמת. בבקשה, מי זה יכול להיות? בואו נראה. כן. ואתה יודע למה. היא לא הבינה את השאלה מכיוון שהיא עולה חדשה. נכון. עד כאן, בסדר. היא מקוסטה ריקה. אהלן, מה העניינים? נעים, מה קורה? נעים להכיר. נעים להכיר. מה, איך התאהבת פה? פשוט הגעתי לפני איזשהו כמעט 9 שנים עם תגלית, ואמרתי, זה המקום שאני רוצה להיות פה. זה יהיה הבית שלי. וכל פעם... ומאז יום-יום, שעה-שעה, את חושבת שעשית את הדבר הנכון?
אני לא מתלבטת, כן. את לא מתלבטת. ואיך החיים שלך פה? מדהימים. כן? אני נהנית מכל רגע. וואו, מכל רגע? וואו. כשרגע הוא רגע, אז זה בטוח שהוא הרבה יותר כיפי. תודה רבה, זה מעציב אותי מאוד, אבל לפחות זכינו. השאלה הבאה שלנו תעניין אתכן הנשים, וגם אותנו הגברים, ואני מוכן כמעט לאמר שמחר כולם ידברו עליה. כי היא קשורה בצירי לידה. כואב מאוד, נכון נשים? נכון. תמיד אתן אומרות, בחיים אתה לא תוכל לדמיין דבר כזה, אין כאב כזה. אז יש, מתברר שיש גברים שהחליטו לברר על בשרם עד כמה לידה באמת כואבת. שימו לב. אנחנו הגברים אף פעם לא באמת יכולים להבין את הכאב שאישה חווה בעת לידה. אנחנו יודעים שזה כואב, אבל אין לנו מושג באמת עד כמה זה כואב. יואו! וואי! הכאב הזה הוא כאב שיכול להיות בלתי נסבל. בשביל לבדוק האם גברים יכולים לעמוד בכאבי הלידה, גייסנו שלושה זוגות שמצפים לילד. תגיד לי, אני בסדר אבל? ויחד איתם נערוך ניסוי שבמהלכו הגבר יהיה זה שיחווה את הצירים. תכירו את הזוג הראשון, יוסי ולירז דנה. אקשן. כיסא נוח. כן? מה יש לך, בן או בת? עכשיו בת. צ'פצ'ולה קטנה. אנחנו בשורה סופים בחיים. אנחנו. תמיד זה ביחד, טוב. זה לא ביחד? בטח, לא, ברור. לא, מיטל, בואי נספר לך. לא, יש את הבנות האלו שלא... בואי נספר לך את האנלוגיה שבעלי עושה לתינוקת. מה זה, זה לא רק של החרם, זה כמו 5 שקלים שאתה מכניס למכונה של קוקה קולה. בסוף מה יוצא לך? הפחית, של מי הפחית? של מי שמכניס את 5 שקלים? אנחנו נתחיל מזה שאני מחברת אותך ל4 אלקטרודות, אם אתה יכול בבקשה להרים את החולצה. אוקיי. האלקטרודות האלה נותנות לך פולסים חשמליים. הפולסים האלה מדמים את הכאבים של צירי לידה שאישה עוברת בלידה. ברגע שאתה לא יכול לעמוד בכאב, אתה אומר מילה אחת ואני מפסיקה. מה המילה הזאת? סטופ. אפידורל. אנחנו מתחילים. טוב, בתור התחלה אני מעלה ל-30 מילי אמפר. הכל בסדר, יוסי? תביא, תהיה חזק. יא, זה ממש בקטנה, מאמי. אתה נראה מה זה? מה? יוסי, אנחנו רק ב-40. יוסי. אחותי, 40 זה... נשימה עמוקה. אך! יוסי! זה כואב. את הבעת שלי, סליחה. יאללה. יופי, אתה חזק! אתה עכשיו הכי חזק שיכול להיות. הכי חזק. לא רוצה שבא לי יצא פרש. מה, אני רוצה תחרותיות קצת? מה קרה? גבר, לא? נראה לי עבדה עליי, תבדקי שזה 40. יוסי! נראה את זה... אני לא יכול? נו. איי! זה מושך את השערות ב... יוסי. זה כואב. אין מצב שזה, זה יותר מצירים. ככה, אנחנו זה מה שאנשים עוברות. תקשיב, אנחנו עכשיו עוברים סוף סוף ביחד, מה? מאי! מאי, אי! נוגעת, אני אומר לך, אני רואה שהיא נוגעת. היא לא נוגעת. אם אני קורא את הקריצה... יוסי. 80? מה 80? איי! תראי, אני מזיע. אז מה, ואני? מאי! חיים. אני פורש! הפידורה. יוסי, יוסי, מאי. אין לך הרבה סיבולת, מאמי. איי, איי, למה את לא... אין, אין, אנחנו נשים, אנחנו שורדות. כל הכבוד, יוסי. אז יוסי פרש בעוצמה 80. תכירו את הזוג השני שלנו, אסף ושחר ברזינגר. בואו נראה לאיזו עוצמה יגיע אסף. את מתחילה, לא היא. אני. תחי בימה. וואי, וואי. מרגיש משהו? עד גדוגים. מצוין, אז אני מעלה ל-90. עכשיו מרגיש. אני ממשיכה. 97. וואו. אסף, היה עד נמק. יואו, זה כואב. הפידורל, הפידורל, לא עוד לך. ועצרנו ב-99. עכשיו אני מבין את זה. אסף החזיק מעמד עד לעוצמה 99. תכירו את הזוג השלישי שלנו, ליאת ונאור קטיפה. נראה, אתם סתם בחייניות, נראה. בחייניות? כל חרטה ברט. אני אשרוד את זה, אני חזק. שלישייה. שלישייה. בואו נראה באיזו עוצמה נאור יישבר. אני על 50 עכשיו. בסדר. אתה צועק אפידורל או לא? לא. עודק, אני ילדתי בלי אפידורל. גם אני ילדתי אפידורל. חכה, אני רוצה לראות שאתה... אתה לא מרגיש? לא, אני מרגיש. סתם שטויות. טוב, היינו ב-60, אני עכשיו מעלה ל-70. את זה אני רוצה לראות. יו, יו, יו. אופה! עולה, עולה? וואו, באמת כואב. או, או. וואי. מתחיל להרגיש משהו. או, לזה חיכיתי. וואי, וואי, וואי. או, או.
וואו, כמה שאנחנו חלשים. יוסי נכנע לכאב בעוצמה של 80, אסף הצליח להחזיק עד 99. באיזו עוצמה יישבר נאור ויצעק אפידורל? להתחיל עכשיו. שלוש, שתיים, אחת, די כבר, נו באמת. יפה, בואו נראה את התשובה. אתה לא תחזיק מעמד הרבה זמן. עד הלידה אני מחזיק. מה אתה אומר? הגבר הראשון שירד בלי אפידורל. חכה, חכה. המכשיר הזה פה... וואי! עכשיו תחשוב ככה כמה שעות. איזה כמה שעות? יואו! וואי! חיכיתי. זה שאני יולד. טוב, זהו, זהו. יש. אפידורל. נשים בחייניות, נכון? עצרתי. אנחנו הגענו ל-92 מיליאמפר שנאור צעק אפידורל. נאור החזיק מעמד עד לעוצמה 92. ככה אתם מאוד חורות? האמת שיאמר לזכותכם שזה באמת באמת דבר מאוד קשה. האמת שאני הגיעה. אם הייתי יכול לקחת את זה על עצמי, הייתי עושה את זה על עצמי. אני מעריץ שלך, ואת יודעת את זה, ואני אוהב אותך, ואת אהבת חיי. אני לא עוזב אותך בחיים. בואו נראה מי הכי טוב מביניכם, בבקשה. מי היה הכי קרוב? גלעד, זה אתה. כך יצא, כך יצא. סטאג'ר לרפואה, גלעד, אהלן. איך, מה? איך? איך? האמת שהרקע שלי ברפואה לא עזר לי כאן ממש. אוקיי. גם בסבב בגניקולוגיה לא ראיתי הרבה גברים שוכבים על המיטה שם, הם בדרך כלל מיוזעים בצד. עשיתי איזושהי הערכה. הראשון היה רזה והיה לו 80, השני היה קצת פחות רזה והיה לו 99. זה קשור, נכון? כמות השומן, אני מניח. לא ידעתי את זה. כי זה העברה חשמלית. הנחתי ככה תוך כדי, בהחלט. ואמרתי, 90 זה כזה ממש אמצע מידה, אני אקח קצת הצידה, 90. הלכת על נתון מעניין. ניסיתי. כל הכבוד לך. כן. כל הכבוד. בואו נברר. מה היה הממוצע שלכם, חכמי ההמונים? בבקשה. אתם טובים, אתם מצוינים, אתם מעולים. אבל הוא כרגע חד פעמית, אולי לא, יותר. יש לך 5,000 שקלים, גלעד. בינתיים העשירייה מנצחת אתכם 2-0. זה ממש משונה. מי היה הכי פחות טוב? בבקשה. ליטן. את ממש, אין לך שום ביטחון בנו, נכון? חוסר אמון מוחלט בגברים. אני יודע שאת מעריצה של הרבי נחמן? מעריצה? לא, מה, את חסידה? לא, אני אוהבת אותו פשוט. אוהבת אותו? כן. איך עוד אפשר לקיים איתו קשרים? לנסוע לאומן. לנסוע לאומן. הבנתי. את רוקדת עם הברסלבים על הגג של ה... אי אפשר, צריך הפרדה. אין כאלה עם הפרדה? לא. חייבים לדרוש. ליטל, תודה רבה, אני מתנצל שככה עוד דבר, אבל אני לא אחראי עליו. לצורך השאלה הבאה, קבלו את הדוגמנית מריה, בבקשה. היי, מריה. היי. זה נוח? כן, תמיד. מה כן? זה ממש דוקרני. זה קצת דוקרני, כן. וואו, כי זוהי סמלה, רבותיי, שעשויה מקסמי שיניים. עיצוב ישראלי שאין כמותו בעולם כולו של רבית אינגבר. הרבה קסמים. תסתכלו עליה טוב, טוב, טוב. תכף אני אשאל אתכם כמה קסמים יש בכל הסמלה, כדי שיהיה לכם מקור להשוואה, שימו לב. זו חבילת קסמים רגילה, אוקיי? בקופסה הזאת יש בדיוק 500 קסמים. השאלה שלכם היא, אם פה יש 500, כמה יש פה? תתחילו עכשיו.
שלוש, שתיים, אחד, אפר, אז האמת היא שבשמלה הזאת יש 39,248 קיסמים. מריה, תודה רבה, היה כיף לארח אותך. בפעם הבאה, שמלת המסרגות שלך, נשמח לארח אותך שוב. להתראות. 39,000 קיסמים. וואה! בואו נראה מי הכי טוב מבין השמינייה. זאת את, מיטל. את עם 45,244. אני יודע שאת באופקים, נכון? נכון. עכשיו אני רואה שהמספר פה הוא זוגי. אני יודע שכל חייך סביב מספרים זוגיים, נכון? נכון. תמיד. השלט בווליום זוגי, הכל זוגי. כל דבר אני עושה זוגי, אין משהו שאני לא אעשה לא זוגי. כמעט יש לך 5,000 שקל. בואו נראה מה הממוצע שלכם, בבקשה. הנה זה בא. אתם יכולים להסביר את זה. חוץ מזה שלהרבה אנשים ביחד יש אינטליגנציה שלאף אחד אין באופן בדיד. אתם יותר טובים מהטוב בעשרה, מגיע לכם כסף. יציע 5, שורה 9, לי היא בכיסא 16, קומי. היי לי, מעניינים. היי, הכל בסדר. יופי, מאיפה את מגיעה? מיהוד. מיהוד. וואו, זה נראה בדיוק מיניבוס מיהוד שהגיע ביחד, כן. נכון? כן. 5,000 שקל, איך משנים את עולמך? מדהים. מדהים. הדהמת. יופי, תודה רבה, מזל טוב, בואו נמשיך לשחק. הנה מישהו שחייב ללכת הביתה, כולכם נחמדים, אבל מישהי, המונית שלה כבר בחוץ. מאיה, זאת את. זאת את, היית כל כך רחוקה. כן. נכון? מה קרה, מאיה? מה קרה? איך לא הערכת נכון את מספר הקיסמים? אני חייבת להודות שהתעסקתי יותר באחורה ופחות גם בקדימה ומה שהלך שם. וזהו, הערכה לא נכונה. וואלה. נכון שאת יודעת לטוס במטוס קרב? אני לא יודעת לטוס, אני לימדתי טייסים. אבל אם אני שם אותך על מטוס ואומר, תשמעי, את הבן אדם האחרון בעולם שיכול להטיס את המטוס הזה וזה יציל את הגלקסיה, את יכולה או לא? כנראה שכן. וחוץ מזה, כאדם שחי חצי מזמנו במילאנו, את מדגמנת שם, נכון? את עובדת דוגמנית בינלאומית כזאת. כן. כן. חיים טובים? נחמדים מאוד, כן. לא קשים מאוד? יש קשיים, אבל אני חושבת שהיתרונות עולים על החסרונות, וזה אחלה חוויה. ופעם כבר לבשת שמלת קיסמים? עוד לא. עוד לא? זה הדבר הבא. אני מאוד מקווה בשבילך. היה לנו ממש כיף לארח אותך. תודה רבה. לצורך השאלה הבאה, שלחנו את קובץ' ודובדבני לכל מיני משימות. שימו לב. אהלן אברי. עולים עליך אברי. משימתנו היום היא לבדוק בכמה בלונים מתוך 30 מצליח צלף מקצועי לפגוע. אבל לפני זה נבדוק בכמה בלונים מצליח איש רגיל לפגוע. יש! יש! איך בא לי! אני אלוף בפיינבול, אני גדול בזה. תן לי! ולכן אני אבצע את המשימה. מה? למה לא אני? לצורך המשימה, הזמנו מדריך ירי מוסמך. אדון. תודה שבאת. מה שלומך? שלומכם. שניגש? קשה. ובכן, אני הקטן הצלחתי להוריד 10 בלונים מתוך ה-30 שתלויים בגבהים שונים. אבל בואו נראה כמה המומחה שלנו יצליח להוריד. שווה. לא אתה, אחי. קובץ' 10 בעירייה אחת, כן? למי שהחמיץ את הפואנטה. כמה הצלף יעשה בעירייה אחת? תתחילו להצביע, בבקשה. אוקיי, עוד 5 שניות.
עוד ארבע, עוד שלוש, עוד שתיים, עוד אחת, תנעלו. בואו נראה כמה בלונים פוצץ הצלף בעירייה אחת. בבקשה. אברי, אני מזכיר לך. צלף מקצועי, 30 בלונים שתלויים בגבעים שונים. בואו נראה מה הוא יודע. אם כן, מתוך 30 בלונים שהיו תלויים בגבעים שונים, הצליח רון לפגוע ב-22. כל הכבוד, אחי. תודה רבה. ממש. נהייתם חברים פתאום? לא, לא, ממש לא. שנמשיך אליי? כן. יאללה, בכיף. אני אלוף בבית ברל בפיינטבול, שאתה יודע. וואו. הייתם עסוקים לצפות בבית, בסרטון, ולא שמעתם את ה... וואו, של הקהל פה. הרבה אנשים כנראה אמרו את התוצאה הזאת, 22. בואו נראה מי הכי טוב. שחר, 23. אתה מבין כמוני שזה לא מספיק טוב. זה לא יעזור, נכון? זה כבר משהו פה מהחבורה למצח פעם ראשונה. בסדר גמור, אבל... בואו נראה, בואו נראה. למה אנחנו מקדימים את המאוחר? אנחנו כבר רואים שכל התחזיות לא שוות כלום. הנה הממוצע שלכם, בבקשה. הנה זה בא. במקומכם לא הייתי כזה שמח. זאת אומרת, אני מבין שהרבה אנשים בקהל הצביעו 22. עכשיו זה רק על הזמנים. עכשיו אנחנו רואים כמה... מאיות שנייה לקח לכל אחד מכם, ואנחנו נביא את הטוב ביותר. זה ביציע 5, בשורה 17, כיסא 22, גל אביב. היי, גל. אהלן. מאיפה יהודי? אני מנס ציונה. איזה כיתה? אני סיימתי, אני מלשב. הנה, יש לך 5,000 שקלים, שזה שכר של לפחות איזה... לפחות... כמה חודשים טובים. וואלה. יאללה, ברכות, המשכנו. מי היה הכי פחות טוב? בבקשה. עכשיו הולך מכאן קובי. לא דיברנו, לא הכרנו. תראה כמה קרוב היית וכמה רחוק היית. אני אגיד לך, הצלף הוא פשוט לא מספיק מקצועי. אתה עובד בגט טקסי, נכון? נכון מאוד. וואו, איזה כיף זה לעבוד בחברה מצליחה. מצליחה מאוד, והיא עוד תצליח עוד ועוד. אגב, 27, אתם רואים, יש לנו כאן 27 וכאן 27 וכאן 27. וואו. זה פשוט שלוח לך הרבה זמן, את ה-27 הזה לחשב. התאבדתי בין ה-22 ל-27. מה כתוב לך? אוראל ונועם. שמות של הילדים שלי, אוראל ונועם, שלא נשכח את השמות, איך קוראים להם? תודה רבה, מודים לך. הזמנו לך מונית באפליקציה, אני מחכה לך בחוץ. תודה רבה. מכירים את השאלה, בבית הלבן, באיזה צבע החדר, אז גלגל? אז זו באמת שאלה שמכשילה, אבל אנחנו יצאנו לרחוב עם שאלה הרבה יותר קלה, והתשובות הפתיעו. בבקשה. יצאנו לרחובות ישראל לבדוק מה אנחנו, הישראלים, יודעים, והפעם, מי גר בבית הלבן? הנה. נשיא ארצות הברית. אוקיי, מי עוד? אשתו של... אשתו, נכון, מי עוד? קדימה, עוד. מוניקה ליבינסקי הייתה שם איזושהי תקופה. זה לא חשוב שמות. מי גר בבית הלבן? הנשיא. איזה נשיא? שלנו. שלנו, יפה. נשיא ארצות הברית. אתה צודק, מה שמו? אובמה? את שואלת אותי? בארצות הברית? לא פה, בפתח תקווה. מי גר? מי גר? גר? גר. רק אובמה. גר. נשיא ארצות הברית הוא... לא זוכר. לא יודע, אני לא זוכר. גברתי, מי גר בבית הלבן? בבית הלבן? מי גר? מי גר? אף אחד. אף אחד, הבית נטוש וריק. אובמה, אשתו, פמליה, מי עוד צריך? המשרתים? המשרתים? שומרים. עבדים? כן. אנשי גינוי, צוות. כרכרות? זה עבד קימלו. יש להם כלב. איך קוראים לכלב לב? פוסי. פוסי, תודה לך. הכלב שלהם? הכלבה שלהם? החתולה שלהם? מהעבד שלו?
מוניקה הייתה פה בביקור, אתה יודע? לפני כמה חודשים. תודה על העדכון, גברתי. בבקשה. אוקיי, יופי. אוקיי. ראיתם רק כמה תשובות מתוך סך הכל 100 אנשים שנשאלו. אני חושב שתסכימו איתי, זה לא הייתה שאלה קשה. אנחנו קיבלנו כל תשובה שאומרת נשיא ארצות הברית. לא נכנסנו לפרטים. אז מה אתם חושבים? מתוך 100, כמה ידעו מי גר בבית הלבן? הזמן שלכם רץ. יש עוד 5, 4, 3, 2, 1. די. בואו נראה כמה אנשים ידעו מי גר בבית הלבן, בבקשה. באמת לא גרוע כפי שניתן היה לחשוב, נכון? באמת יפה. בואו נראה האם אתם נותנים קרדיט לעם הזה שאתם חיים בתוכו, או שאתם טיפה מתנשאים מעליו, טיפ-טיפה. בבקשה, אילן אמר 91, יפה מאוד. מאמין בעם. כבר יש לך חמישייה, אולי תכף עשירייה? ניקח, אין ברירה, אין מה לעשות. אין מה לעשות, נכון? נותנים לך, אתה לא, אף פעם לא מסרב, איזה בן אדם. מעניין מה אתם חושבים עליכם. הנה הממוצע שלכם, בבקשה. יפה! איך ידעתם? איך ידעתם? כל הכבוד לכם, באמת. התשובה הנכונה ביותר בזמן הקצר ביותר. שוב יציע 5. בשורה 10. שקמה, איפה את? בכיסא מספר 1. היי שקמה. היי. זה יפה שחשבת שכל כך הרבה ישראלים יודעים, כי... פרגנתי. פרגנת. 5,000 שקלים. תודה רבה. בואו נראה כמיטב המסורת מי חייב ללכת. איי, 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 פלאי האקסל, האקסל. באיזה טבלה טעית? תראה, לצערי, הרבה פעמים חזיתי שנשאלו שאלות כמו מי זה דוד בן גוריון, כן. והעם שלנו ענה שם של רחוב. כן. אז לצערי, הלכתי, אמרתי 50% ומטה. אני בטוח שתוכל להתנחם בבקבוק וויסקי טוב, כי יש לך אוסף של כאלה, נכון? אמת לאמיתה. ויש לך גם טבלת אקסל שבה הם מסודרים על פי שוויים, נכון? כן, או לא נכון? אמת. כל אחד והתשוקה שלו. יפה מאוד. אין לי תשוקה להדיח אותך, אבל אני חייב לעשות את זה בכל מקרה. תודה רבה, להתראות! הרבה ילדים חולמים להיות קבעים, אבל רק מעטים זוכים להגשים. דודו ארז למשל, בבקשה. שלום לך, אברי. אנחנו מדברים על כיבוי שריפות. אני זקוק למתנדב קודם כל. טוב, אין אז, אני. בואו נראה תוך כמה זמן אצליח לכבות שריפה מרגע יישמע סירנה ועד לחיבוי מוחלט של האש. כן, כן, התחילו למדוד לי זמן, עכשיו. אוקיי. אוקיי. וואי, וואי. זה לא נכבה. אז חברים, אני הצלחתי לכבות שריפה תוך 127 שניות, וזה הזמן לבדוק תוך כמה זמן יעשה את זה לוחם אש מיומן. דודו הצליח תוך 127 שניות, גם התשובה שלכם בשניות בבקשה. כמה זמן ייקח ללוחם אש מיומן, בבקשה להצביע. יש לכם עוד 5 שניות. 4, 3, 2, 1, נגמר.
בואו נראה, תוך כמה שניות לוחם האש קיבל את השריפה, הנה זה בא. לא נותר אלא להזניק אותו באמצעות הביטוי הטריוויאלי, אתה מוזנח. לוחם האש שלנו הצליח לכבות את השריפה תוך 38 שניות. כן, כן. וזה הזמן להזהרה. אל תנסו את זה בבית, אלא אם אתם קבעים, ואז תנסו את זה, אחרת יפטרו אתכם. בחזרה אליך, אברי. מצחיק אותי דודו ארז. יופי, יופי. אז אמרנו 38 שניות, ואתם, אתם, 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 אתם. מה אתם אומרים? בבקשה, אילן, אתה בעניינים. לא חלמתי להיות קובאי, כשהייתי קטן. אתה חלמת להיות שחקן, לדעתי, נכון? רציתי. ו? לא יצא. לא יצא. כן. הנה, אתה משחק. פיצוי קטן. רצית להיות שחקן, אתה משחק. איך אפשר לקרוא לזה אחרת? תשמע, 45 זה בסדר. אבל. אבל ברווח של 7, קהל של 1,000, אני חושב, ירמוס אותך תחת שלשלאותיו, אבל כבר קרו מקרים. בואו נראה אם קורה מקרה. בבקשה, הממוצע שלכם, מכובדיי, הנה הוא. תפרגנו, מנובלים, תפרגנו, בן אדם לקח לכם 5,000 שקל. עוד 5,000 שקל, יש לך כבר 10,000 שקל שקוששת. יאללה, תשאיר משהו לאחרים, בן אדם. בואו נראה מי. מי הכי רחוק? מי עול מיטל. איי, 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 מיטל, נפרדים ממך גם בשמחה ואהבה שזכינו לפגוש אותך בחיינו אלו ממש. תודה רבה. עוד לא החלפנו מילה שאני, אני לא, לא, כולם אני מכיר פה. את סטודנטית לרפואת שיניים, נכון? נכון. את היא רופאת שיניים. ברור. אנשים כבר לא מתעשרים מרפואת שיניים כמו פעם, נכון? זה נכון. אבל מי שעושה את זה רק בשביל להתעשר, כנראה לא עושה את זה מהסיבה הנכונה. תראי, אני לא, למה ישר מדברים על הכסף? כי איכשהו זה נראה על הבן אדם מהצד שכיף זה לא. תתפלא. הרעש בלתי נסבל. העיתונים בכניסה ישנים, נכון? אצלי בקליניקה כשתהיה לי, יהיו חדשים, אני מבטיחה. תמשיכי לשחק, להצטיין. השאלה הבאה, רבותיי, קשורה בתחום המזון. לצורך השאלה גייסנו הרבה מאוד עגבניות, ועדי שילון הלכה להוציא מהם את המיץ. היי, אברי, המשימה שלנו היום סוחטת את הירק האהוב עליי בעולם, העגבנייה. לידי יש ערימה מאוד מכובדת של עגבניות, והשאלה שלנו היום היא כמה מיץ יצא מאותה ערימה ברגע שנשליך עליה ממנוף משקולת בכובד של 16 קילוגרמים. יצא לנו מהמשקולת של 16 הקילוגרמים שהשלחנו. אוקיי, ליטר שלם, 1,000 מיליליטרים, זה מה שהצלחנו לסחוט כשהשלחנו מהמנוף את המשקולת של 16 הקילוגרמים, שזה נחמד, אבל לא באמת מספיק בשבילי. אז בואו נראה מה קורה כשנוסיף עוד משקולת במשקל זה, עוד 16 קילוגרמים למשקולת הקודמת שלנו, ונשליך אותה על 200 קילו עגבניות שיש לנו כאן. יופי, הבנו את השאלה, הבנו. יצא ליטר ממשקול של 16, 32 ביחד על אותה כמות עגבניות, כמה יצא? יותר מפשוט מזה, אין. תצביעו עכשיו. עוד 5 שניות, רבותיי.
עוד ארבע, עוד שלוש, עוד שתיים, עוד אחת, נגמר, תודה. בואו ניגש לתשובה. כמה מיץ קיבלנו? בבקשה. בואו נבדוק מה קרה כשזרקנו שתי משקולות. כאן יש לנו ליטר אחד. כאן יש לנו ליטר נוסף של מיץ עגבניות. ועוד 250 מיליליטרים, מה שאומר שבסך הכל יש לנו 2,250 מיליליטרים של מיץ שהצלחנו להפיק מתוך ערימת העגבניות הזאת, וחזרה אליך, אברי. אין ספק שמדובר בתהליך תעשייתי שעוד ישוחזר במיטב המיציות. 2 ליטר, 250 מיליליטר, מי הכי קרוב? בואו נראה עכשיו על הבמה. זה אתה, שחר, עם 2,112 מיליליטר. למה הוספת? למה נתת עוד? שיערתי שדווקא במשקל שהוא יותר כבד, זה לאו דווקא יהיה כפול 2, כמו שאולי חלקם חשבו פה. והלכתי עם זה. אוקיי, נחמד. בואו נראה אם אתם יותר טובים, כי אתם רבים רבים. הנה הממוצע שלכם, קהל, בבקשה. הקהל יודע. 4-3 לכם, אתם מנצחים את העשירייה קודם כל. אולי זה גם קשור לזה שהם הולכים ומתדללים. מישהו לוקח 5 מכם, זה ביציע 6. שורה 16. כיסא 9. הנה כפיר דרור, בבקשה. מה קורה, כפיר, מאיפה? כפיר מראשון לציון. מראשון לציון. בן כמה? 16. מה תעשה ב-5,000 שקל? טס לחול. טס לחול! יאללה, ביי! תודה רבה, כפיר. אנחנו צריכים להגיד שלום למישהו, אוהבים את כולכם, מרגישים את כולכם, אבל נפרדים מ... לא ממך, שחר. היה כיף, נכון? יצרתם 10,000 שקלים, במשחק שלנו שום דבר לא נצבר, כל רגע מחדש, כל רגע מחדש, כמו בחיים. אבל היי, שיחקת נהדר, אילן ליבוביץ', תודה רבה רבה לך. תודה רבה, סלחה לכם. אוקיי, עוד שתי שאלות, ואז אחד מביניכם יעמוד כאן על הבמה, יחד עם אחד מהם, והתחרו על 50,000 שקלים. השאלה הבאה תיקח אתכם לנסיעה מהירה ברכבת הרים, בבקשה. זו רכבת ההרים הישראלית של הסופרלנד. אורכה של המסילה 689 מטר. עכשיו תסתכלו על הרכבת הזאת. הרכבת הזאת נמצאת בפארק סידר פוינט באוהיו, ארצות הברית. מה נראה לכם אורכה במטרים של המסילה? 689, אנחנו מכירים
אינטימית מהסופרלנד קמה בסידר פוינט, אוהיו. בבקשה. עוד 5 שניות לסיום, עוד 4, עוד 3, עוד 2, ודי. בואו נראה מה אורכה של הרכבת המדוברת, בבקשה. ‫1,041 מטרים. מי רוצה 5,000 שקל? 5,000 שקל? 5,000 שקל? רוצים. רוצים? רוצים. באמת? חלוטין, כן. וואלה. בוא נראה, אולי זה אתה? אולי? אולי, מה אתה אומר? כן, כן, אתה. כן, אתה, לא קרוב, לא קרוב. לא קרוב. היי, לא קרוב. 5,000 שקל, לא יהיו לך על זה לדעתי. אני לא יודע, לא אמרו לי, לא רמזו לי. אבל אתה רחוק, זה הרבה הרבה בשביל כל כך הרבה אנשים וממוצעם. בואו נראה אם יש לכם עוד 5,000 שקל בקהל, בבקשה. הנה הממוצע שלכם, תסתכלו עליו. הנה זה בא. בסדר, בסדר. הציע 5, שורה 11, כיסא 3, שירה. אהלן שירה. מאיפה באה אלינו? מי יהוד. מי יהוד, אחלה. כן, באותו מיניבוס שדיברנו עליו קודם. אתם תעצרו בדרך ותקנו דברים, משהו, נכון? 5,000 שקלים בעולמך של ילד, נערה, בת? 15. 15. פי! מלא כסף. מה תעשי בכל כך הרבה כסף? התשובה הנכונה היא, אחסוך אותו להשכלה גבוהה. חזרי אחריי. כנראה שלא. תודה רבה, שירה. ברכות, חמות. אחד נשאר. אחד מכם יצטרך ללכת. בואו נראה מי זה יכול להיות. מי, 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 מי. אני מבין שאתה בקרוב אתה מתחתן גם בכלל, נכון? עוד חודשיים. כולם מוזמנים? אני גם ככה עם הרבה מוזמנים, אז אני ככה זה... הבנתי אותך. היה לי כיף מאוד. תודה רבה. המשך להנפיק לנו סרוטונים נהדרים כל הזמן. תודה רבה רבה. אנחנו בשאלה 9. בשאלה 9 משחקים על 10, על 10,000 שקלים. ובסוף שאלה 9 נדע מי מכם בקהל עולה לשחק בגמר, ומי מכם, גלעד ושני, ילך הביתה, ומי יעמוד מול הטוב שבקהל. אני מזכיר לכם שהפרס אצלנו הוא 50,000 שקלים. יש כאן חובבי כדורגל? יפה. בטח ראיתם כל מיני הקפצות כדור, אולי התאמנתם בעצמכם על כאלה, אבל הקפצת כדור, כמו שתראו עכשיו, לא ראיתם. בבקשה. שלום אברוש, שלום אנשים שהם לא אברוש. כמו שאתם שמים לב, שמנו את הכדור בקצה הקרש, לקחנו את הקרש חצי מטר מעל הנהר. ממש עוד רגע יגיע פנומן ההקפצות שלנו, יתעלה על הקרש ויעיף את הכדור לנהר. השאלה היא לאיזה גובה יגיע הכדור? על החיימוש ועל המוות. אוקיי, you can go. מעניין איך מתקבלים לעבודה כזו, כאילו איך אתה בלהתעלות על דברים, סבבה? התקבלת, שמעת? מותק. אימא לאלוהים, שמור אותי. אוקיי, you good? אוקיי? למקומות טוש. היכון, הקפץ! אימא לב! you okay? קר לך? אז הבחור שלנו הצליח להקפיץ את הכדור לגובה של 173 סנטימטרים כשהקרש בולט חצי מטר מעל הנהר. השאלה שלנו לאיזה גובה יצליח להקפיץ את הכדור הבחור הזה כשהקרש יבלוט 1.5 מטר מעל הנהר. תחשבו טוב כי זה טריקי. מאוד מאוד טריקי. או שלא. כשהקרש מעל הנהר בולט חצי מטר מהגדה, הכדור קפץ 1.73 מטר, 173 סנטימטרים. כשאנחנו נותנים לקרש עוד מטר, והוא 1.5 מטר, לאיזה גובה יגיע
הכדור, בבקשה, תנו. עוד 5 שניות לסיום. 4, 3, 2, 1, די. בואו נראה מה היה שם, הנה זה בא. בואו נראה לאיזה גובה מצליח הבחור שלנו להקפיץ את הכדור. בהצלחה, מותק. סילבו פלק. זהירות. אוי ואבוי לי! נפל הכדור! I'm sorry! תיזהר שלא יפול. יפה מאוד. כמו שאתם רואים, חברים שלי דוחפים את הקרש שיבלוט 1.5 מטר מעל הנער. לאיזה גובה יעוף הכדור? וזה הולך לבוא, וזה מגיע. וואו! הכדור שלנו הגיע לגובה של 360 סנטימטרים. ברכות לכל מי שצדק. אני הולך להצטלם עם הגיבור שלי. טרה! בואי נחכה לי! קר לך? אוקיי, 360. אנחנו לא רוצים לחשוף כרגע את מה שגלעד ושני אמרו. בואו נראה מה הממוצע שלכם. בבקשה. הנה זה בא. זה לא יאומן. זה לא יאומן. העובדה שהמספר שלכם, של הקהל, מואר בירוק, אומרת שאתם ניצחתם. ורק אני מתרגש מזה כל פעם מחדש, מהדיוק של חוכמת ההמונים. זה דבר פשוט מדהים. מי צריך מחשבים? שיש הרבה אנשים. באמת. יציע 6, שורה 6, אהלן אביעד, יש לך 10,000 שקלים. מאיפה בא? מאשדוד. מה קורה? מה עושה? יש לי מאפייה. יפה. יש לך 10,000 שקלים, תן לנו את החיוך של חלת שבת שלך. תודה שבאת, ברכות על הזכייה, נחמד נחמד. שני או גלעד, אחד מהם יצטרך לעזוב, והשני יעלה לגמר וישחק תכף נגד הטוב בקהל על 50,000 שקלים. גלעד, בוא נראה מה אתה נתת. מתוך ה-360 האלה נתת 471. שני, בואי נראה מה קרה לך. קרה לך 120. נלחץ לך בטעות. מן הסתם זה לא פחות מהמצב הראשון. ברור. לחץ לי על שלח. טוב, אני מקווה שהטעויות שלכם רק בטאבלטים ולא כשאת עושה למישהו כתר או... אני גם מקווה. יפה. שני, שמחנו להכיר אותך. אני מצטער שכך קרה, אבל... אין מה לעשות. אם כן, גלעד, אתה עולה לגמר. נהדר. בוא תעמוד, נגיד, פה. ועכשיו אני אביא לך מישהו שישחק נגדך, בסדר? נגמן. אני לא יודע אם יהיה לו כזה חיוך של מיליון דולר כמו שלך. אתה שמח ממש, אה? אני ממש שמח, כן, ממש שמח. במיוחד שמח אותי שלמרות מצבה העצוץ של מערכת הבריאות, השניים האחרונים היו הנציגים שלה. לגמרי. זה נחמד. אבל שים לב, אתה היית הטוב מ10. אני מביא לך עכשיו את הטוב מ1,000. המתחרה מהקהל שהתשובות שלו היו הטובות ביותר במצטבר. עד עכשיו. הוא יציע 6, עוד הפעם, מה קורה איתכם היום? שורה 14, כיסא 22, אבישי, בוא לכאן. אהלן אבישי, מה העניינים? עמוד מול גורלך. היית פעם על הפרקט במקום המכובד הזה? האמת שלא, אבל הייתי הקפטן בששטוס. וואלה. כן. תשמע, אני חושב שזה הסלב הכי גדול שהיה לנו עד פה, עד כה בעונה. וזכיתם או לא זכיתם? עפנו מהר. מקווה שהפעם זה יהיה יותר טוב. איך הגענו לרגע הזה שאתה עומד פה? האמת שתמיד אמרתי לאנשים שאני טוב באומדנים. כן? זה הוכיח את עצמו. וואלה. כן. מאיפה אתה מגיע? חיפה, סטודנט בטכניון. או, מה לומד? חשמל, מנסה. בדיוק אמור ללמוד למבחנים, אז מקווה שזה יתקזז לי. בסדר גמור, יאללה, בוא נראה אולי תוכל לממן את המשך לימודיך. אחד מכם, נזכה ב50,000 שקל עוד רגע. הנה השאלה. בסרטים הוליוודיים, הגיבור אף פעם לא יעצור מול קיר.
מקסימום ביתה אחת, ממשיכים והלאה. החלטנו לבדוק איך זה עובד במציאות. דודו ארז, בבקשה. שלום לך, אברי. מי מאיתנו לא אוהב שינובי, או בשמו העממי יותר, נינג'ה, אותו לוחם יפני שעושה תנועות חדות, ובעיקר משמיע קולות מלחיצים. כן, התחביב האהוב על נינג'ות זה כמובן לשבור קירות, וזו בדיוק השאלה שלנו. תוך כמה זמן נינג'ה מקצועית תצליח לשבור קיר שגודלו 2 מטרים על 3 מטרים. נתחיל עם הגרסה הקטנה יותר של הקיר, מטר על מטר. אז כאמור, הנינג'ה המקצועית הצליחה להרוס קיר שגודלו מטר על מטר תוך 15 שניות, וזה הזמן לדבר האמיתי, קיר שגודלו 3 מטרים על 2 מטרים. בבקשה. כמה זמן ייקח לנינג'ה המקצועי לשבור את הקיר? תצביעו בבקשה. בואו נראה ביחד את התשובה. בבקשה. הנינג'ה המקצועית הצליחה להרוס קיר שגודלו 3 מטרים על 2 מטרים תוך 126 שניות. וזה הזמן להזהיר אתכם, אל תנסו את זה בבית. אלא אם אתם נינג'ות או אם אתם בעסקי עיצוב מחדש של הבית ואתם ממש בלחץ. סיונרה, אברי. תודה, דודו. אתם בלב אולי כבר יודעים את התשובה למרות שאין לכם מושג מה השג השני. מי מבין שני הג'נטלמנים העומדים כאן לצדדיי הוא הזוכה ב-50,000 שקלים? האם זה גלעד או אבישי? אנחנו שאלנו בכמה זמן לוחם נינג'ה מקצועי חגורה שחורה עם כל התוספות הורס בביתות קיר בנוי של 2 מטר על 3. התוצאה הייתה 126 שניות, זאת אומרת 2 דקות וקצת. מה נשמע? לחוץ קצת. לחוץ קצת, אני רואה פתאום השפתיים שלך התייבשו ונהיו חברות. אני גם בדייט, סתם שתהיה בעניינים. אתה בדייט? אוסיף לאלמנט. דייט ראשון? השני. שני, איפה הבחורה שאתה יוצא איתה? ב-21, שורה 6. היי, תעמדי שנייה שנראה אותך. נכון שאם הוא זוכה זה כאילו אמרו לך משמיים? אהלן, אהלן. גם אתה בדייט? אני, אשתי מחכה לי בבית, צומתינה. הכלב צריך לצאת. אוקיי, בסדר גמור, לא נעכב אותך יותר. הנה התוצאות של שניכם, בבקשה. גלעד ואבישי, הנה זה בא. ההפרש הוא גדול, התוצאה היא חד משמעית. ואחר כך, שאיזה רב או מתחזה לרב יראיין אתכם, יתגיד, כשהוא זכה, ידעתי שהוא יהיה שלי. מקווה שיש בזה מיד. גלעד, היה תענוג לשחק איתך, תודה רבה. היה כיף גדול, תודה רבה. אבישי, תודה רבה, יש לך 50,000 שקלים. מה תעשה בהם? תפצר אותם עכשיו על הדייט? גם. ואמסטרדם, כן. וואו. האם זה משדרג ברגע זה את הדייט? אתם יוצאים מפה והולכים יותר לה ביוקר? כן. למה לא? הולכים לחגוג, נכון? בטח. שיהיה לכם ערב נהדר. תודה רבה, היה כיף לשחק איתך. תודה רבה. נציג הקהל הביס את נציג העשירייה באופן כל כך ברור. עד כאן להפעם. אנחנו מסיימים בשבוע הבא עוד תוכנית עם משימות באוויר, בים וביבשה. לכולכם לילה טוב, להתראות. האמת שהאמנתי. כאילו, לא היה אף סיבוב שהייתי שפיץ, אבל בסכימה הכללית הרגשתי שאני על זה. גם בזמנים אני טוב, אבל תמיד אני מאחר. זה קטע כזה שאנשים לא מבינים.
כי אני כנראה יודע כמה זמן ייקח לי ולא נעים לי, אז אני מוריד קצת, וכועסים עליי כל החברים, אז אני אפצה גם אותם. על כל האיחורים, הם אמרו שאני חייב להם משהו. די טוב עכשיו יהיה, אחרי זה נראה.